שעיר שיכולה לתת כזה מגוון תרבותי, עמוק, מעמיק, איכותי, יוקרתי, שהוא רק יכול להתקיים בעיר הזאת, כי זה מה שמיוחד בה, זה רק בעיר ירושלים. לפני 2,000 ו-3,000 שנה, ירושלים הייתה ונשארה מרכז העולם לאנשים בעלי אמונה. והתפקיד ההיסטורי של ירושלים הוא העתיד שלנו. פסטיבלים, פסטיבל האור, פסטיבל האבירים, חמשושלים, אירועים כמו הקרח, פסטיבל הקרח, מרתון ירושלים, פורמולה, והרבה מאוד השקעה עם האומנים. השנה החברים בחרו לעשות את חמשושלים בלב מרכז העיר, ולייצר, להביא את הרנסנס התרבותי לשילוב מאוד מאוד מיוחד של הסוחרים עם האומנים, עם המערכת הציבורית, עם המלונאים. והשילובים האלה, אנחנו כל שנה, משנה לשנה, למדים איך לקחת את זה עוד שלב אחד קדימה. אני רוצה לאחל לכולם, למי שהגיע לחמשושלים, וזה רק שואוקייס. אני חושב שחמשושלים מציג לראווה את היתרונות שרק עכשיו תיארנו, מציג אותם לראווה, ואני יודע שבאמצעות חמשושלים, הדמיון ליותר ויותר שיתופי פעולה מניע את הגלגלים של כולנו, את הגלגלים במוח של כולנו. שיהיה לכולם בהצלחה, תהנו מהעיר שלנו, להודיע לחברים, לבוא שבוע הבא ובעוד שבועיים וכו'. שיהיה לכולנו בהצלחה. עד שמה, בהתחלה, תזוז איתו, הנה. יוני, יש לך את האייסטייק. Thanks, boys.
ואגב, הנרי השמיני, יש לנו כאן ספר שעות מאוד מאוד יפה. ספר שעות זה ספר תפילות נוצרי מאויר ביורים מרהיבים. מה שאני מציג עכשיו זה שחזור או העתק של המכונת דפוס שיוהנס גוטנברג המציא ב-1440. זה אומר שזה כל עוד ביות, זה בנפרד, ואפשר לסדר אותם איך שרוצים וכמה פעמים בכמה דפים שרוצים. לפני זה היה דפוס, אבל זה חיתוכי עץ, שזה לא כל כך טובה לכתיבה ויותר לתמונות. ומחצים. Thank you.